טוב, מה קורה חברים? זה חלק 2 שאני מנסה לעשות מסובבת. אז טוב, לימדתי אתכם בחלק 1, ותעשו לייק וסאב, ואני אראה לכם. הנה, זה יצא לי מסובבת. אבל אני יכול יותר חזק, אז אני אעצור שנייה ואני אראה לכם. הפעם התחרטתי, ואני מנסה לפגוע בשולחן. חכו שנייה, נראה לי זה קצת יותר מדי קשה מכאן. אם אני מצליח, כולם עושים לייק וסאב. טוב, אולי בפעם הבאה. טוב, החלטתי לעשות משהו קצת יותר קל. על זה גם עושים לייק וסאב, אז אני בועט.